צילמת? עכשיו. צילמת את החברים שלך, שתוכל... שנייה נכנס לאוטו. אנחנו במקום, אני ושני, נדדנו ככה. הוא בכלל יוצא מהצומת. גם שם האזור יפה. זה שם האזור של חובות שם. תראה, אני שאלתי כשהייתי חייל צעיר, הייתי בתנור. הייתי בתרעיר. חבר'ה, תודה רבה עד היום, וזהו, יאללה, החוצה. כולם החוצה. חבר'ה, די, זה עדיין עסק. בואו, בבקשה, לצאת מהמכונית. כן. תודה, כולם לרדת. נראה לי.